אנחנו כבר בסגר, אבל יש, כמו שנאמר, סגר פלוס. אז מחצות מתחיל הסגר פלוס, אבל בכל מקרה, אנחנו לא, לפחות אלה ששומרים על החוק וחושבים על החברה, בעיקר נשארים בבית, נזהרים, בלי קשר לסגר או לא סגר. יש כאלה שטסים לחול ונהנים, חוזרים בריאים, חולים, אבל זה משהו אחר, ויש כאלה שמצטופפים ומתקהלים. אבל בואו נדבר, ירון זיו, דוקטור ירון זיו, על מה עושים בבית בעצם. כי בשורה התחתונה, רוב האנשים בסדר, והם נשארים בבית עם הילדים. איך מתמודדים עם זה? אז הנה אנחנו בסגר שלישי, ואנחנו כבר אמורים להתרגל איך לחיות ביחד 24/7, ובכל זאת אנחנו לא מתרגלים, ואנחנו צריכים ללמוד כמה כללי זהב, איך להתמודד עם הסגר השלישי, כי כבר כנראה באמת נמאס לנו. נמאס לנו לעבור כל פעם, פותחים, סוגרים, פותחים, סוגרים. אנחנו די מרוטי עצבים. וכשאנחנו מרוטי עצבים, המהירות שבה אנחנו מאבדים שליטה, נכנסים ללחץ, מתעצבנים, מתרגזים, אומרים מילים שאחר כך אנחנו מצטערים עליהם, היא הרבה יותר גבוהה. ודווקא בסגר השלישי הזה, חשוב לי להגיד שאנחנו צריכים להיות הכי זהירים שאפשר, כי אנחנו לא מגיעים, מה שנקרא, תרעננים. אנחנו מגיעים באפיסת כוחות. אנחנו מגיעים מרוטים. גם הילדים כבר מגיעים מרוטים, מכיוון שיש מאחריהם כמעט עוד מעט שנה של לימודים בזום, לעמוד, מה שנקרא, במסכים. אנחנו יודעים במחקרים, היום שעושים מחקרים על קורונה, יודעים כמה לילדים נורמטיביים, לא ילדים שיש להם הפרעת קשב וריכוז, ילדים נורמטיביים, קשה להם להתרכז במסכים כל כך הרבה שעות ביום, קשה להם ללמוד, האפקטיביות של הלמידה, יורדת בצורה משמעותית, שלא לדבר על זה שחלק, מה שנקרא, לא נמצאים בכלל במצלמה, מרמים, מה שנקרא, כאילו הם לומדים, אבל לא בעצם לומדים. עוד יהיו הרבה דוקטורטים על האיכות הלמידה הגבוהה הזאת של הזום, וזה שינוי כפול שנפל על כולנו. אז אנחנו מגיעים לסגר השלישי הזה, באמת, אני קורא לזה באפיסת כוחות, וגם ההורים, שכבר איכשהו עברו את הסגר הראשון, עברו את הסגר השני, כבר מגיעים עם השלט, נמאס לנו, אין לנו כוח יותר. במצב כזה צריך להיות הכי זהיר, במצב כזה צריך להיות הכי, מה שנקרא, בכוננות, איך לא לעלות על המוקשים שהם פוטנציאליים. מה שנקרא, אהרון ברק כבר אמר, פעם אם אתה זוכר, הוא אמר, הכל שפיט. כן. אז אני אומר, הכל נפיץ עכשיו. ולכן, אולי הדברים שחשוב לי להגיד, זה ממה צריך להימנע, על מה צריך לשים לב, כדי לא לעלות אחד על השני על העצבים. זה יותר חשוב להגיד מה לא לעשות, מה שכן לעשות. זה לא פחות חשוב לדעת מה לא לעשות. אני אתן לך טיפ, לפני שאתה מתחיל, אמא שלי עליה השלום, כנראה מילדותה, היו אומרים לה, תסובבי את הלשון 7 פעמים, והכל יהיה בסדר. וכשניסיתי את זה כשהייתי ילד, אז באמת ראיתי שאני מסובב את הלשון 7 פעמים, כבר שכחתי מה רציתי. אז ברמה מטאפורית זה מאוד מתויק, כן, לסובב את הלשון 7 פעמים. ברמה התרגומית זה מה שנקרא ללמוד, לעצור גם את הפה, ולזכור שכנראה המסכה לא באה סתם, היא באה לסתום לנו את הפה. היא באה, מה שנקרא, לתת לאוזניים להיפתח על חשבון הדיבור, ואם אנחנו כבר מדברים על זה ברמה ציורית, אז לא סתם כנראה אלוקים ברא לנו שתי אוזניים ורק פה אחד. אנחנו אמורים יותר להקשיב מאשר לדבר. בייחוד בזמן הזה. זאת אומרת, כמה כללים שאסור לנו, מה שנקרא, ליפול אליהם למלכודת. הכלל הראשון שאני אומר לכולנו, להורים, כלל בסיס שכבר אמרת אותו, לפני הלאווים, כי אתה יודע, אנחנו תמיד אוהבים להגדיר את הדברים, כן, לאווים, אבל כבר אמרת משהו של יש, להקשיב.
נכון, להקשיב. והקשבה זה מיומנות נרכשת, והקשבה מחייבת סבלנות, אבל למה התחלתי בלאו? כי ההקשבה תבוא ממקום שעכשיו אני אגיד את הלאו הזה. בתקופה הזאת של הסגר, בבקשה, בבקשה, הורים, אל תנסו לחנך. אל תנסו לחנך. זה לא זמן נורמטיבי, זה לא זמן רגיל, זה לא זמן שבא עכשיו, שבו עכשיו, מתעסקים עוד פעם עם גבולות, וכן, ומותר, ועשו, הכל מתהפך, הכל שונה. וכשמבינים שזה צריך לקחת מנוחה קצת מהתפקיד של לחנך באופן הרגיל, אז מתפנה זמן להיות הרבה יותר סובלנים, הרבה יותר, על דברים שהייתי שם לב אליהם אולי מקודם, למשל כמו שעות שינה מסודרות, או לשים לב על מה שנקרא סדר של החדר. באופן רגיל ברוטינה, כן, אתה ואני אמורים כהורים להקפיד על סדר, על ניקיון, שעות שינה, זה דברים נורא חשובים. כשהילדים שלנו הכל מתהפך להם, ושלילה זה לא לילה, ובוקר זה לא בוקר, ואפשר לקום בבוקר מאוחר, מכיוון שלא בטוח מתי שהוא מתחיל, וכשהחדר לא בדיוק עכשיו יהיה, מה שנקרא, מאורגן, כי אנחנו חיים בתוך הבלגן, סבתא שלי היה כתפרו כמו הסבתא שלך אמרה, כשיש בלגן זאת אומרת שחיים. כשיש יותר סדר, אז צריך לשאול מתי חיים פה. אז זה הזמן לעשות הקלות. אם הסגל הוא מודק, דווקא בתחום הזה אני ממליץ נורא לעשות הקלות. לא נורא. שום דבר לא יקרה לילד המחונך שלנו, אם שבועיים ניתן לו הקלה, ונאפשר לו, מה שנקרא, לשחרר את הרסן. צריך לשחרר את הרסן, צריך לתת מה שנקרא מרווחים, אוויר, לשחרר. ואז בא היס הזה, בא הכן הזה שאתה אומר, כשאני לא עסוק כל הזמן בלשמור על גבולות ולחנך, ואז אני צועק, ואז למה זה ככה? אני מתפנה יותר להקשיב. כי אני יכול להיכנס לנעליים של הילד, ואני מזמין את ההורים להקשיב לילדים ולנהל איתם שיחה, תגיד, איך זה בשבילך לא לפגוש את החברים שלך? איך זה בשבילך לא להתראות בכיתה הרגילה? איך זה בשבילך להיות כל היום צמוד למסך הזה? ואז ההורים, אתם תקשיבו שהילדים אומרים לכם, קשה לנו, קשה לנו ללמוד, קשה לנו להתרכז, קשה לנו לא לפגוש את החברים שלנו. ילדים אוהבים מסגרת מסודרת, גם אנחנו אוהבים מסגרת מסודרת. וכשלוקחים לנו את המסגרת הזאת, זה מבלבל אותנו, זה עושה לנו בלגן. אז התגובות שלנו הן לא טבעיות, התגובות שלנו הן מה שנקרא יוצאות מפרופורציה. עכשיו בוא נחשוב שאנחנו לא ילד יחיד, אם יש לי עוד שני אחים או שלושה אחים שגרים באותה יחידה, ותחשוב ברגע על משפחה חרדית שעם 18 ילדים, וואי וואי, איך אתה עכשיו לוקח משפחה באתגר של דירה של 2.5 חדרים, 2.5 חדרים, ועכשיו ששמונה ילדים מסתדרו ביחד. זה קרס אמיתי. לכן, הכלל שאני מציג אותו ככלל ראשון, בוא נשחרר רגע את החינוך, ואז נוכל להיות מה שנקרא קשובים. מה הכלל השני? הכלל השני זה להבין שמכיוון שזה מצב לא נורמטיבי, קודם כל נבין את עצמנו, שגם אצלנו זה לא נורמטיבי, ולכן נדבר דיבור עצמי. זה לא מצב רגיל. אני יכול בקלות הרבה יותר להתעצבן, אז אני עכשיו צריך משקל לספור 1, 2, 3, צריך לתת לעצמי פתחי דור, לצאת החוצה לנרפסת, ואם אני בא לי לצוק עכשיו על משהו שנצבן אותי, אז אני צורח לאוויר שבמרפסת, נרגע וחוזר חזרה. אני, מה שנקרא, יודע שזה לא נכון, כי עכשיו זה לחץ, זה מה שנקרא מכבש, מהר מקלות אני יכול להוציא את הזעם הזה על הבן זוג שלי, על הבת זוג שלי, על הילד שלי, לא. עכשיו זה הזמן שכולם צריכים להתכנס ביחד ולתמוך זה בזה. וזה לבוא משפט שהוא אולי מצחיק, אבל להגיד, אני נורא עצבני עכשיו. מה שנקרא, באמא שלכם, תעזבו אותי עכשיו. תנו לי 5 דקות, אני צריך להיות עם עצמי. ואני קורא לזה בשפה שלי, אם אלה שפעם דיברנו אותה ואני על זה, על מה שנקרא מדיטציות שירותים. מדיטציות שירותים. להכריז שאני הולך לשירותים, גם אני לא צריך ללכת לשירותים. זמן שבו אני יושב עם עצמי, נושם נשימות עמוקות,
היום קוראים לזה מיינדפולנס, נושם נשימות עמוקות, לוקח לעצמי, אומר, ירון, תרגיע, תרגיע, זה לא זמן טבעי, זה לא רוטינה, תרגיע, תנשום אוויר, מקסימום תסנן בין השיניים, ולגיד, נשבר לי מהממשלה הזאת, נשבר לי מהמדינה הזאת, ותחזור, תצא החוצה עם איזה חיוך טוב, ותחזור חזרה, תחזור חזרה לרוטינה של השגרת היומיום. כל כך חשוב כל הזמן להזכיר לעצמנו שבמצבים אבנורמליים אי אפשר לצפות להתנהגות נורמלית. זה המשפט... משפט מובן לחלוטין. הוא נורא חשוב. והוא גם חשוב. אני יודע את זה מהניסיון שלי גם כן. כשניהלתי כל כך הרבה עובדים, אז כשהיה לחץ גדול אמרתי, אם אני אהיה רגוע, הכל יסתדר אחרת. הכל יסתדר טוב. אם אני אכנס ללחץ, ההחלטות תהיינה לא טובות. נכון, ואין ספק שהילדים שלנו מושפעים בהשפעה ישירה מהתקשורת הבלתי מילולית שלנו. אנחנו יודעים בפסיכולוגיה ש-93% מהמסרים שעוברים בתקשורת הם קודם כל לא מילוליים. רק 7% הם מילוליים. ילד קולט מיד את שפת הגוף שלי כהורה. קולט אם אני כשאני עצבני, הוא קולט כשאני רגוע, הוא קולט את הפרצוף שלי, הוא קולט את העיניים שלי, הוא קולט את טון הדיבור שלי. אי אפשר לשחק בדברים האלה, אי אפשר לבלף. כלומר, אני לא יכול להיות עצבני ולחוץ מתי יחזיר אותי לעבודה, איך אני אתמודד עם המצוקה הכלכלית, איך אני אתמודד אם אני אחזור חזרה ולשחק ולהגיד, לא, לא, הכל בסדר, אני רגוע, אני שלב, אתם יכולים לספר לי כל מה שאתם רוצים. מה שנקרא איסבלוף, זה לא עובד. וילדים מיד קולטים על זה, כי ילדים קולטים מיד את התקשורת שלנו. ולכן זה כל כך משמעותי להיות מודע ללחץ שלי, ולהיות מודע אותו דבר ללחץ של הילדים, ולא להתפלא שלמשל אחד מהדברים, אם יש לי מתבגרים בבית, אחד מהסימפטומים של התמודדות עם הלחצים, זה להיות כל הזמן ליד המקרר. כל הזמן. זה המחשיב שעובד הכי הרבה בסגר הזה. נפתח נסגר, נפתח נסגר, נפתח נסגר. אמא, אני רעב. מה יש לאכול? כל היום. ואנחנו בקטע הזה צריכים לזכור שזה לא הזמן לבוא ולהגיד, אל תיקח את השמין, אל תאכל עכשיו, מה יהיה איתך? אתה תהפוך להיות דמבה. אמרתי לכם, את החינוך צריך להשאיר בצד. הרבה פעמים האוכל, לא יודע איך אתה, אבל הרבה פעמים האוכל מרגיע אותנו. אנחנו מנשנשים. בייחוד אם זה מתבגרים, אנחנו צריכים את זה. ואותו דבר לגבי גם זמן המסכים. נכון, יש מחקרים שמראים כמה ההתמכרות למסכים היא לא טובה, היא בעייתית, והכל נכון. ואותו דבר, באותה נשימה אני אומר, בזמן הסגר, זה האמצעי הכי משמעותי שיש לנו להמשיך את התקשורת. בין אם זה שיעורי זום, בין אם זה שיחות עם חברים, בין אם זה התקשורת שיש לנו עם בני הגיל שלנו, הילדים, בין אם זה לראות סדרות בנטפליקס, בשבועיים האלה זה בסדר. שום דבר לא יקרה בשבועיים, בתקווה שזה יהיה רק שבועיים, אבל שום דבר לא יקרה בשבועיים האלה שיהפוך את הקערה על פיה ויהפוך אותנו למתמכרים בלתי רגילים, יהפוך אותנו לנסיגה להתמכרות. זאת אומרת, מה שאני מנסה לבוא ולהגיד, שמאותם התנהגויות שאנחנו כל כך עסוקים בלשמור שלא יקרה לנו, שהילדים שלנו לא ידרדרו להתמכרות, שהילדים שלנו יראו שעות על גבי שעות בטלוויזיה, אין לנו אופציה אחרת עכשיו. זה לא שהילדים יש תנועות הנוער ויכולים להיפגש בחוץ, זה לא שיש פאב או בר שהם יכולים לרדת לשחק, זה לא שהם יכולים, ועכשיו יהיה סגר מהודק, ולא ייתנו לנו עכשיו מה שנקרא לשבת למטה בחצר, ויקפידו אולי שלא יעלו על 5 ילדים. זה משאיר אותנו בבתים. ודבר שלישי שהוא חשוב מאוד, לנצל את ההזדמנות הזאת להעמיק את הקשר. זה הזמן לחזור למה שהיה פעם. אתה ואני שייכים לדור, אם אתה זוכר שהיה לנו דוק, היה לנו מונופול, היה לנו חבילה הגיעה, היה לנו 5 אבנים, היה לנו משחק יקושה, היה לנו טאקי, היה לנו רמי. היה לנו דומינו. מי בכלל זוכר דברים כאלה כשאנחנו עסוקים במסכים? ופאזל, זה הזמן... ולהגיד לא. פאזלים ביחד, במשפחה, איזה יופי.
פאזלים ביחד, נכון? איזה כיף. חלקים, 1,000 חלקים, לקחת אתגר רציני, להגיד, בסגר הזה אנחנו עושים פאזל של 1,000 חלקים. כן. משימה? פעילות נהדרת ביחד, מציירים ביחד, עושים פאזל ביחד, משחקים סודוקו ביחד, פותרים תשבצים ביחד, משחקים, אתה זוכר שפעם שחקנו ארץ עיר חי צומח דומם? אתה זוכר שפעם שחקנו אב בן? אתה יודע שצריך להגיד אב, בן, נם, נם, נר, כן? אלו המון משחקים כאלה. נכון. זה משחקים נהדרים בין הורים לילדים. שהטלוויזיה טרפה את הכל, והמסך טרף את הכל, זה הזמן להחזיר עטרה ליושנה. לייצר זמן איכות משותף עם הילדים שלנו. להזמין אותם. יש היום המון משחקים שעוסקים ברגשות. המון קלפים שעוסקים ברגשות. כן, אני לא יודע אם יש לאנשים בבתים או לא, אבל יש המון, אפשר אפילו להמציא את זה. אפילו כשמשחקים, אתה זוכר את אמת או חובה? ברור. איזה כיף, איזה כיף לשחק אמת או חובה בקטע הזה. חובה ברור. עליך לא עכשיו לקחת ברור. את אבא שלך ולבשל ביחד. לוקחים בקבוק מסובבים, ומי שאתה יודע, יכולה כל המשפחה לשבת בעיגול, בדיוק כמו שעשינו, ועם בקבוק לסובב, ואמת או חובה. משחק חמוד. מדהים. או, ולקחת אמת או חובה ולשדרג אותו. נניח, הבקבוק מכוון להורה, אז הילד שואל את ההורה, אבא, תספר לי על איך זה היה כשהיית בגילי. איזו הזדמנות נהדרת. כי זה, או, מתי הייתה לך חברה הראשונה? מתי יש לנו זמן לעשות את זה? כשאנחנו כולנו בלימודים, או כשאנחנו כולנו בעבודה, צריך לייצר זמן איכות. עכשיו, ברמה הפילוסופית, אני אעבור ואגיד שאם יש איזשהו יתרון לקורונה הזאת, זה שהקורונה מכריחה אותנו לעצור. הקורונה מכריחה אותנו לעצור ולפנות זמן למשהו שלא היינו מתעדפים אותו בזמן אחר. אנחנו יודעים, אנחנו כולנו עסוקים בבירות של החיים, בין אם זה לימודים, מגויות, עבודה. אני יכול להגיד לך שברמה רגילה, וזה עצוב כשאני אומר את זה, שצריך את הקורונה בשביל זה, אבל המחקרים שבודקים כמה זמן בממוצע הורה מקדיש לתקשורת עם הילדים שלו ביום. יש לך השערה? כלום. עזוב, זה... תמיד אומרים רבע שעה, אבל זה אפילו לפעמים, אפילו הרבה פחות. אז המחקרים מוכיחים שהממוצע הוא 4 דקות. נו. 4 דקות, אתה קולט? אז רבע שעה פשוט כבר הכפלה, כן. לגמרי. תחשוב שבזמן רגיל, הורה מקדיש שיחה של 4 דקות. יתר זה כמו חקירה. עשית שיעורים, התחלת לקרוא מבחן, תודה רבה. אוקיי, עכשיו אני עסוק. כמעט ואנחנו לא מייצרים זמן. באה קורונה ועוד יהיה דיון פילוסופי עמוק על הדבר הזה. הקורונה מכריחה אותנו להקדיש זמן למשפחה שלנו. להקדיש זמן לעצמנו בזוגיות, להקדיש זמן לעצמנו, להקדיש זמן לילדים שלנו. כי היא מונעת מאיתנו את הגירויים מבחוץ. אם אני אשתמש עכשיו באיזושהי שפה אקדמית קטנה, מה שקורה במערכת הרגילה, יש בפיזיקה 2 כוחות. כוח אחד הולך מהמרכז החוצה, שנקרא בשם צנטריפוגלי, וכוח אחר הולך מהחוצה אל המרכז, שנקרא צנטריפטלי. לאורך כל החיים שלנו, אנחנו במעגל צנטריפוגלי. כל הזמן תשומת לב היא החוצה, חוצה, חוצה, עבודה, השתלמויות, דברים אחרים שאנחנו צריכים לעשות. באה קורונה וסובבה לנו את הסיבוב הגדול של החיים, מכריחה אותנו לעבור מצנטריפוגה לצנטריפיטליות, מהמרכז החוצה. באה ואומרת, אין בילויים בחוץ, אין קולנוע, אין בתי קפה, אין מסעדות, אין פאבים, זהו. תלמד להסתדר עם מה שיש במרכז, והמרכז זה המשפחה. לפי דעתי, משפחה שתדע לנצל את הזמן הזה, זה משפחה שתגיד תודה לקורונה, תגיד תודה לסגר, שהצלחנו להפוך מלימון ללימונדה, והקדשנו זמן, ושים לב למשפט, הקדשנו זמן, לא מצאתי זמן, לא נוצר לי זמן, הקדשנו זמן לביחד המשפחתי, לביחד הזוגי, לביחד ההורי,
ואם משפחות תדענה להפוך את הסגר הזה להזדמנות, עוד נגיד הרבה זמן תודה לקורונה. ואז גם כשהקורונה תיגמר, כבר נתרגל. נתרגל. כבר נתרגל. כבר נתרגל. אגב, לא נצטרך משהו חיצוני. אני מבקש למחות על הלימון והלימונדה, כי הלימון הוא דבר נפלא. הוא לא צריך לימונדה כדי להיות טוב. הלימון הוא נפלא. ואפשר לשים אותו בסלט. קיבלתי. ואפשר לשים אותו בכל מקום. כי אני שומע את זה הרבה, שאומרים להפוך את הלימון ללימונדה, כאילו הלימון, הלימון הוא נפלא, מה אתם רוצים? ואתה יודע... אז הייתה פעם פרסומת, לימון מוסיף המון. ואני אגיד לך למה אני אומר את זה. אני אומר את זה כי זה בעצם ממשיך את מה שאתה אומר. נהנה מהלימון. נרגיש את היופי שבו, את הטעם הנפלא שלו, את החמיצות הנפלאה. אתה יודע, אני קצת מתחיל להיות אייל שני באותו רגע, אבל זה ליהנות ממה שיש, ליהנות ממה שיש, מהלימון, מהשום, מכל דבר, ולא לחשוב על להפוך אותו למשהו אחר. בוא נהיה אנחנו. אני מה זה קיבלתי לחלוטין את מה שאתה אומר? השתמשתי בזה כסלוגן, ובמחשבה שנייה, כשאתה אומר את מה שאתה אומר, זה כל כך מדויק. בוא נהנה ממה שיש, מהלימון. כן. וכמו שאתה אומר, דוקטור ירון זיו, וזה מסר חשוב, כי אתה יודע, גם לי יש ילדים, יש להם גם ילדים, והם תמיד חוששים בפרופורציות, כי הם חוששים מה יהיה אחר כך, יתרגלו, אבל זה נכון, שבאמת, כשהם מנסים ונותנים לילד את החופש, באמת להעביר את התקופה הקשה הזאת, ועכשיו נכדה אחת הייתה בבידוד, כי בקפסולה שלה היה מישהו, היו ילדים חולים, והיא תודה לה לכל בסדר, אז באמת אתה לומד שאפשר דרך החופש, לתת לילד את החופש, בעצם גם לכוון אותו בשקט, בעדינות. יש לי קולגה בשם דוקטור טליה מירון שץ, שהיא מדברת על הנד, הנד, שזה... נאג'ינג, זאת אומרת, בעדינות, כמו שהפיל, הפילה דוחפת את הפיל פילון הקטן עם החדק, כן. חדק, זהו, חיברנו את כל המתודולוגיות האפשריות, או שיש עוד. מקסים, מקסים, כן, אני חושב שזה בהחלט מדויק לחלוטין, ומגלים שאפשר, כשאפשר להעצים כשאת התקשורת, וכשהתקשורת מועצמת, והביחדנס קורה, פחות צריך להשתמש בהטלת גבולות, פחות צריך להשתמש בסמכות ואוטוריטה. הסמכות מגיעה מתוך מקום של תקשורת, ולא תוך מקום של, אתה יודע, אני חייב להציב גבולות, כי אני הורה ואתה ילד. ברוב המקרים מורים נגררים לדבר הזה, בגלל שהם לא מתקשרים. וכשאני מתקשר, זה בא מעצמו. עכשיו נרפה רגע מהמשפחה, נחשוב על מדינה, והנה יש לפוליטיקאים איזה טיפ קטן, איך מתנהלים חכם יותר. שיחשבו, אנחנו נפתח את התורה הזאת בהמשך, אבל שיחשבו, אם משחררים קצת, אם לא מקבלים תוצאות טובות יותר. זאת אומרת, סגרתם, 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 וקיבלתם תוצאות הפוכות. אולי אם תפתחו, התוצאות תהיינה יותר טובות. וזה חומר למחשבה. אני... זה חומר למחשבה, זה חומר למחשבה בעיניי מאוד נכון, ובאותה נשימה אבל צריך לבוא ולהגיד שאני לא יכול לקחת את זה כמשהו גורף, כי כשמשחררים אבל לא יודעים בדיוק איפה באמת מוקד התחלואה, ועד עכשיו יש ויכוח בלתי פוסק איפה באמת מוקד התחלואה, אז אתה יודע, שיחקנו פעם צוללות, כן. בול פגיעה, בול פגיעה, בול פגיעה, אז צריך לדעת לעשות בול פגיעה. כן. ופה אני לא בטוח שאנחנו כל כך טובים. דבר ראשון, נדמה לי שאף אחד במדינה, אין אחד שלא יודע מה הם מוקדי התחלואה. מוקדי התחלואה הם מאוד פשוטים, כשהשמיים פתוחים, וכשלומדים בישיבות בלי חשבון, וכשעושים חתונות בלי חשבון, וכש... אלף ואחד דברים... עושים בניגוד למה שצריך לעשות, ומטילים על כולם סגר, וכולם יודעים מה, איפה הפתרון. יש מקומות שבהם, זה מה שאני קורא לזה לשחרר. לשחרר כי
אז תתחיל להבין איפה לטפל, איפה להפעיל את העוצמה המדינתית, את העוצמה ההורית וכן הלאה. לזה אני מתכוון. ועד שנפתור את הבעיות של המדינה ונשכנע את הפוליטיקאים, אז חשוב שנעצים את ההורים, נעצים את הילדים ונחזק את הקשר המשפחתי. זה בטוח. תודה רבה לך, דוקטור ירון זיו. תודה רבה לך.